חז"ל הקדושים אמרו לנו, מה יעשה עובד שימל לבונים? חייב אדם לומר, מתי יגיעו מעשי למעשי אבותיי? השאיפה שלנו, הכמיהה שלנו, ללכת בדרכי אבות, ללכת בעקבותם, למרות שמרחק שלהם עד הדור שלנו, זה מרחק שנות אור. עם כל זאת, יש לנו שייכות וקשר עד אבות הקדושים. והם משפיעים עם הכוחות שלהם לכל הדורות. זה מה שכתוב בפרקי אבות פרק ה'. עשור דוירויס מנוח עד אברום. לידי כמר חפיים לפונוב, שכל הדור שמחיס אלוהן, עד שבאברום אבינו קיבל שכר כולו. עשור הדורס מנוח, עשור הניסיונוס נשנה שאברום אבינו ועומד בכולו. אז שואל רב חיים מוולוז' ברוח חיים, למה בדורות כתוב מנוח עד אברום, בניסיונות אברום אבינו, למה תנא מדגיש לפי הגרסה הרווחת שאברום אבינו? אז הוא מסביר, בדורות כתוב עד אברהם, בניסיונות אברהם אבינו, הוא אבא, הנחיל לנו כוחות, הנחיל לנו מורשה, ודאי שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את הכוחות, אבל הוא נתן את זה, על ידי שאברהם אבינו עבד, הוא סלל לנו דרך, אז נתן לנו את הכוחות שלו וסקדושים. אז צריך ללמוד במעשיהם, אז הרבה הרבה, כל האחרים ללמוד במעשיהם. ניקח נקודה אחת, של לימוד במעשיהם, הזהירות הנורא הנורא במומן חברוי. היום נתמקד על מומן חברוי. פרוטה של החבר. ידוע שממון גימטריה סולם, אפשר לעלות, אפשר לרדת. אפשר, מטבע של אש, אפשר שאש קודש, יכול להיות אש עד אבדון. להיזהר בפרוטה של הזולת. זה עד, חמור עד מאוד. אנחנו רואים שחלק גדול ועצום מהתורה הקדושה זה ממון חברו. לא כמו אלו אומרים, מה זה כסף? פחות, יותר, חס ושלום. נכון שצריך להיות וטרן, אבל לא, לא על חשבון השני. צריך שירות נורא. יש לנו בוויקם, במציע, בבסרי, סנדרין, כסובס, שבועס, כמה מסכתות, על מומן חברוי. כל חלק, שכונור, טור ושכונור, אחוי שמשפות, מומן חברוי. יש הרבה, המון המון, המון המון, מאות חלקים פרטים ופריטים קטנים. הנקודה הראשונה זה גזל. הגזל חלילה גזל. אז בדרך כלל אף אחד לא נשאר להיות גזלן, השם ישמרנו. אבל יש דברים שחוסר זהירות יכול לגרום לגזל חס ושולם, ועל זה אנחנו צריכים מאוד להתמקד ולשמור על עצמנו, והיה זה שכרנו וזה תקוותנו להגיע לעתיד נקיים וזקים מבחינה הזאת. חז"ל אמרו לנו, שאו מלא אבוינויס, מי מקראת בראש? גזל. שיש אדם הרבה עבירות חס ושלום. מי בראש? גזל. זאת אומרת שיש, קשה לנו להבין את המושגים שם, אבל יש הולכים מלאכים ומקטרקים, לעומת מלאכים שמסנגרים. כמו שלמדנו בפרקי אובס, פרק ד', רבי אליעזר בן יעקב אומר, הוי שמצווה חזקונה לו פרקליט אחד, ורבי חזקונה לו קטגור אחד. שוב ומעשים טובים כתריץ בפני הפורונוס. אז כל מצווה, סנגור, פרקליט, כל עבירה קטגור, הסנגור בא להגיד טוב על האדם, קטגור הפוך. מה שמרבים בסנגורים, אז התקווה גדולה. השם ישמרנו אפילו ממעט קטגורים. כל שכך חלילה, שאדם מרבה בקטגורים, השם ישמור. למה הקטגור של העבירה הוא מקטרק בראש? אומר הרבינו החפץ חיים, זה הרצה לי קודש לברוכן. אומר החפץ חיים. כל מקטרק דומה לעבירה. המלאך דומה לעבירה. כמו שהעבירה של גזל זה להיכנס בלי דרך ארץ לתחום של חברו, כך הקטגור שלו, המלאך שנוצר מעבירה, גם לא עושה חשבונות והולך בלי תור, בראש. לא. מוסיף החפץ חיים הקדוש, שאחרי שהוא כבר עושה את שם את הבלגן, כבר כולם הולכים אחריו, הוא עושה מצב שכולם יבואו ויקטרגו יותר. זה הפחד והאימה של החטא הנורא של גזל חס ושלום. אז יש בגזל של חוסר יושר, יש חוסר נאמנות, חוסר שמירה על התפקיד שיש לאדם. כמה מצוות נאמרו על מעביד ועובד, איך הרמב"ם פועל ובעל הבית ופועל, כמה צריך לזהר, לא יישא השוק, לא יישא גדוד, לא יישא לין פעולה סוחר, ביום יתית את זכורי. כמה וכמה פרטים, פרטים, פרטים. וכמה צריך לזהר לו לקחת בפועל דברים שלא שייך לו. אנחנו רואים שיעקב אבינו,
אמר, הוא לא בנה רמי, רמי נוכל, כמה יעקב, מה שהגיע לו הוא לקח, אבל כמה זהירות היה ליעקב אבינו לשמור על התפקיד שלו ולשמור על צון לובון, עד כדי כך שכתוב בתיאור הקדושו שיעקב אומר, אוי סיוויום, אכולני חרב, וקרח בלילה ותדעת שנוסעים מעינוי. כזו מסירות בשביל צון לבן, ביום אכולני חרב, חם, בלילה קר, קרח, נדודי שינה על מה? שיות ישר במומן. זה חלק אחד. מעניין שמצאנו עוד חלק, שהתורה מעידה כמה זהיר הוא היה לא לקחת דברים לא ששייכים לו, וזה כאילו נראה פשיטה. אז אנחנו רואים קודם, ואיחר ליעקב ערב בלובון, ואני יעקב אמר ללובון, מה פשעי, מה חדושי גדולה כתה אחרוי? כי מששתו את כל כלאי, מה מוצאו מכל כלי ויסכו? אתה בודק, בדקת, חיפשת, מה מצאת מכל? שים כל נגד אחי ואחיכו, ויחיכו בין שנינו. בוא נראה מה שאומרת הגמרא, בסך השבת הזורת, גמרא שהיה צריך להאריך בה הרבה, אבל עכשיו אני אקרא נקודה קטנה מהגמרא הזאת. התחיל השבת הזורת, מתחיל את דף בייס, את הדבר המרגש, שדורש, דורש חפכנין לברפובי, תימר אבסים לוי, מה יהיה לעתיד לבוא. איזה מצב מרגש, איזה ויכוחים יהיו בין הקדוש ברוך ומות העולם. נזכה ונחיה ונחיה. איך זה יהיה? מה יהיה? איך אומר הרמב״ם על הדברים האלו? לא יודעים איך שיהיה, עד שיהיה. אבל חז"ל אומרים לנו שנדע להתכונן. יהיה פה ויכוח נוירו ואויים, קדוש ברוך הוא עם כל מות העולם. מה, איך זה יתחיל? דורש רב חנינא בר פופא, ותימר רב סמלוי. יש אומרים שרב חנינא בר פופא, רב סמלוי. לעתיד לבוא, מביא הקדוש ברוך הוא ספר תורה, ומעניחו בחיקו, ואומר למי שעסק בה, כל מי שעסק בה, יבוא ויטול שכרו. מי שעסק בה, אז כבר יסר. נגמר, גמרנו עם הניסיונות, גמרנו עם היצרות, עם העבירות, עכשיו מתחיל כבר עולם הגמול. מי שעסק בתורה, יבוא ויטול שכרו. נו, מי צריך לבוא? כל הצדיקים, הרעים, יש להם. ומות העולם באים. באיזה חומה, מה להם ולתורה? והקדוש ברוך הוא יגיד להם, לא כולם יחד, כל אחד כולו מלכות, שאתם לא תבלבלו ביניכם. מלכות רומי, שהיא מלכות הכי חשובה, תבוא. נו, מה יש? מה הם הולכים להיבחן? לגמור השטייסבס? רשבו. הם יגידו, רבינו של עולם, פה כתובה, הרבה שווקים תיקננו, הרבה מרחצאות עשינו, הרבה כסף וזהב ירבנו, וכולם לא עשינו אל בשביל ישראל כדי שעסקו בתורה. מה שעשינו רק בשביל עם ישראל. וכך כל מה ותגיד. והקדוש ברוך הוא, אין להם שוטים, הכל עשינו לצורך עצמכם, יש הרבה להרים בזה, לא זה עכשיו. אבל יהיה המשך, הם יצאו בפחי נפש. יראו להם שזה הכל לא נכון. אז אם יגידו, עם ישראל גם לא קיים את התורה. הקדוש ברוך הוא, כן קיימו את התורה, אני מעיד בהם. יגידו, לא, אבא לא יכול להתעלבם, בני בחורי ישראל. יהיה ויכוח מרגש. בסוף יהיה אחד הטענות שנוגע לנו כעת, שיגידו, הקדוש ברוך הוא לא יכול להעיד מכיוון שהוא אב שלנו, יגיד הקדוש ברוך הוא, אתם תבואו ותעידו. ואז יתחיל תהליך מרגש. נמרויד, בוא הנה. מי לא יודע שיראה אז נמרויד ככה, אותו אגב, תנד, יבוא ככה מסכן כזה. תגיד נמרויד, מי זה אברום בנו? תגיד אברום קיים את התורה או לא? כן, זה עולם האמת. זרקתי אותו לתוך האש, גבשן האש, והיה מוכן למות על קידוש שמו יזבורך. פתאום קוראים ללובון. לובון בוא הנה. הרמאי הגדול שם בעולם האמת. מי זה יעקב? יעקב הקיים את התורה? יש אומת הגמורה, יובוי לובון, ויועד ביעקב שלנחשד על הגזל. יעקב קיים כל התורה כולה. אבל פה היה משהו, ניסיון מיוחד. מה זה על הגזל? פשטות שיעקב עבד בשבילו, אבל עוד לפני זה. אומר רשי, שלנחשד על הגזל, תכתיב מה מצאת, מה מוצאת שמכל כלי ביסך, אפילו סכין, אפילו עמלק, אפילו מחט. והחתן נדר בבית חמי ועשרים שנה, כשיוצא אינו נוטה למקלי קטן, ובני נוח נצטבו אל הגזל, ויעקב קיים. פריט קטן בלי רשות. מגיע לו, בלי יתרים. אז, וזה יהיה לעתיד לבוא, חוץ מה שקיים את כל התורה. לכן, אחי וראי, יש ניסיונות, אבל מי שמחליט, הקדוש ברוך הוא עוזר לו לשמור על, על היושר. יש הרבה לדבר, אף אחד לא נשאל להיות גזלן, אבל לזו חלילה, לא פרוטה של הזולת, ואם מישהו נכשל בטעות שיבקש סליחה, ואם לא, אין לו את מי שיבקש לקדוש ברוך הוא שיעזור לו, ובזכות שאדם באמת רוצה להיות ישר, אבל יתאר מסיינו, יסוגש ברוך הוא יסייע בידו.
וידוע שהצדיק רבי לדושניצר, הצדיק שהוא היה משגיח בלומז'ה, התלמיד שלו בישיבה, אז היה מורון רב חיים קניאבסקי, זה צריך לדבר קודש לברוכת. הזהירות שלו בממון היה נורא, והיום יש הרבה סיפורים לו עכשיו להאריך, אבל הוא אמר, יבוא אחרי 120 וידע שהוא נקי מממון, הוא ילך יותר קל. אם כי יש הרבה מה לדון, בזה קצת יקל עליו, שיודע שהוא נקי בזה, אדם שכל כך היה נקי. הקדוש ברוך הוא יעזור לכולם, שיכול להיות נקיים, מי יעלה בהר השם, ומי יקום במקום קודשו, נקי חפיים, ובר לבוב, אשר לא נוצר לאפשר נפשי ולנשבע על מרמו, נזכה לכל הברוכש, המורס בתוירו, ליושר ולשמחה, ולעשות תמיד לקדוש ברוך הוא נחס רוח.